אחרי צהריים טובים לכולם, אפשר לבקש שקט. אני שמח לברך את כל הבאים בשם מיטל, מרכז טכנולוגיות למידה, וכמובן היום עיון הזה, Open Access, זה יום עיון שמאורגן ומשותף על ידי מיטל ועל ידי איגוד האינטרנט. ואכן הנושא של Open Access, Open Content, Open Courseware ושמות נוספים הגיע לבגרות מסוימת, וקיום ימי עיון כאלה הכרחיים כדי ללמוד מניסיונם של אחרים, כדי לא להמציא מחדש את הגלגל. בהקשר לזה אני רוצה להזכיר את הספר של טיילור ולס, Unlocking the Gates, How and Why Leading Universities are Opening Up Access to Their Courses, אשר התפרסם לפני כחצי שנה בהוצאת Princeton University Press. כמובן שאני לא אלך לתאר את מה מופיע בספר הזה, אבל אולי כמה נקודות הדגשה לפני שמתחילים. אחד הדגשים ששמים בספר הזה זה ה-sustainability, יכולת ההישרדות של ה-open access לטווח ארוך. כאשר הפיתוח הראשוני של חומרי הלימוד נעשה בדרך כלל בעזרת תרומות או במימון ממשלתי. קיום התוכניות לטווח ארוך תלוי בתמיכת המוסד עצמו, וזה בדרך כלל דורש הצדקה כלכלית של התוכניות האלה. המודלים השונים של שטיילור ולס מזכירה ומחלקת את הפרויקטים השונים, זה המודל, מה שנקרא פאבלישינג מודל, או מודל פרסומי ומודל אינטראקטיבי. כידוע, הפרויקט, אחד הפרויקטים הראשונים בתחום הזה של MIT, פרויקט ה-Open Courseware, מציג את התכנים של הקורסים הניתנים במוסד בצורה דיגיטלית, אבל הלימוד מחומר זה הוא באחריות המשתמש. מטרת הפרויקט למעשה לשמש חמור ראווה עבור הציבור הרחב של הנושאים הנלמדים. תוכנית דומה זה ה-Open Yale Courses של הרצאות מוקלטות בווידאו של פרופסורים כוכבים, השתמש אף הוא במודל הפרסומי. התוכנית ה-Open Learning Initiative של קרנגי מלון, מעשה זה פיתוח של קורסים בסיסיים כמו סטטיסטיקה, קלקולוס, כאשר ההשקעה היא הרבה יותר גדולה, אבל תוך שימוש במודל אינטראקטיבי. והמודל הזה נותן גם אפשרות להערכת הישגים של התלמידים, שזה דבר חשוב כשלעצמו כדי להשתמש הלכה למעשה בחומרים של ה-Open Access. טוב, אני מניח שהנושאים האלה יידונו במסגרת ההרצאות. לפני העברת זכות הדיבור למרצה הראשון, ברצוני להודות לכל המארגנים של הפעילויות שנעשות, הסדנאות ויום העיון במשך השבוע הזה, ולהודות בראש ובראשונה לאלי שמואלי, מנהל מיטל, ולכל המרצים שהסכימו לתרום מניסיונם והידע שלהם. And of course I would like to thank Professor Sorel Reisman, who is the president of IEEE, and Barbara Sperling from Merlot, for their continuing support of our e-learning related activities. I just told Sorel and Barbara that since I am from the Ben-Gurion University in Beersheba, they get to Tel Aviv more often than I do. So they are really our friends, and I guess Professor Reisman will give the first presentation.
Peace, Salam.